לאחר ארבעה הפסדים רצופים יודע אברהם גן שרק ניצחון ירגיע את אוהדי הקבוצה שדורשים את פיטוריו. שלושה שינויים בהרכב מכבי תל אביב לעומת השבוע שעבר. בשער פותח אלכסנדר אובאו במקום נירן שטאובר שחלה בשפעת. בן לוז ולירון בסיס מחליפים את דוד רביבו ואופיר חיים. עם ניצחון אחד בששת המשחקים האחרונים, הלחץ על אבי כהן קיים, אבל הוא במינון נמוך מזה של עמיתו התל אביבי. חוסר מזל הוא זה שמנע בשבוע שעבר מיניב אברג'יל להשיג שוויון בפנדל מול הפועל תל אביב. אברג'יל יפתח היום כחלוץ יחיד, בהיעדרו של יעקובו הניגרי שטס לחופשת מולדת. בלבול. הסירה שלו נעצרת ברגל של קופל, מעביר עכשיו בין שניים לצור, בצד ימין יש את סנדור, אין אף אחד ברחבה של מכבי תל אביב, מה יעשה סנדור? בית זינסקי. רועד צור מתערב, רוצה ראשון את הכדור ומקבל את העבירה. נראה שאברג'יל ייקח את הביתה, משאיר את הכדור לשומודי, חזק. אבל לפחות הוא מתקרב אל השער שלו ברוב. בלבול, בית זינסקי. מהדווחים האלו השחקן הזה אוהב ויודע לבעוט, הנה, כדור מסוכן אחד לדוגמה. ואז מג'ה מוכן בשער. צרפתי. שולח קדימה לקוביקה, תפיסה של קינטוש, אבל חיימוביץ' רואה את זה ונותן יתרון, בן לוז. שוב המאבק הזה, קוביקה וקינטוש. היציאה גבוהה של שאול סמאג'ה. ההזדמנות הגדולה הראשונה במשחק, אנג'י קוביקה, מקרוב, מחתי. לירון בסיס. חפש למי להעביר את המסירה, יכול להגיע עכשיו לאדרי שנמצא משמאלו, עדיין בסיס מול שלושה שחקנים, מעביר לבן לוז, למרכז צרפתי, עכשיו תנועה טובה של בסיס, השאלה אם צרפתי יצליח להעביר לו את המסירה, צרפתי בועט! ואולי צרפתי היה צריך למסור? אדרי. עדיין בן לוז, האם תבוא הביתה? ההכנה לצרפתי, הנה הביתה, עדיפה גדולה של סמאג'ה. בן לוז עם הכדור, מעביר מסירה. טובה לצרפתי שבלי לעצור בועט מדויק, אבל למרכז השער וזהו שאול סמאג'ה שמשאיר את התוצאה ל-0-0. אדרי מחפה על דדי בן דיין כמגן שמאלי כרגע בהתקפה הזו, עדיין סנדו חותך למרכז, הולך עכשיו עם שומודי. סנדו יכול לבעוט מהדווח הזה, זה מה שהוא עושה, איזו בעיטה מסוכנת. נראה היה שהכדור מתקרב אל השער של אלכסנדר אובארוב, שלא לקח בצורה קשה מדי את הבעיטה הזו. סנדו לא מצליח להגיע אל הכדור, עכשיו אברג'יל מוסר לסנדו בתוך הרחבה, וחיימוביץ' נותן כדור עונשין לקבוצה האורחת. המגרש חלק בגלל הדשא, בומר מפספס את הגליץ' ומוריד את סנדו אל הדשא. מכבי תל אביב טובה יותר, שולטת בקצב המשחק. אבל אלכסנדר אובאו עשוי עכשיו להוציא את הכדור הראשון שלו היום מהרשת. מה יעשה עכשיו יניב אברג'יל? האם זהו 1-0? אברג'יל? אובאו בודק מצוין, אבל אברג'יל על הריבאונד, 1-0 לכפר סבא. אברג'יל מחטיא פעם נוספת, אבל הפעם הוא נמצא במקום כדי לשלוח את הכדור פנימה. אברג'יל עם הביתה, אובאו קורא נכון, אבל אברג'יל נוגח פנימה. הכדור הזה מעלה את הקבוצה שלו ליתרון. אברהם גנט, אולי בתקופה הקשה ביותר בקריירה שלו כמאמן כדורגל. האם זה יהיה ההפסד החמישי שלו כמאמן מכבי תל אביב? ההפסד החמישי ברציפות. רק ארבעה בהגנה של כפר סבא. הכדור מגיע לצרפתי, בסיס פותח בצד ימין, מקבל את הכדור מול בן חיים בועט. סך הכל רק שני שערים הבקיע בלירון בסיס במדעי מכבי תל אביב העונה, שניהם הובקיעו במשחק אחד מול עירוני ראשון לציון. בן לוז, אדרי נכנס להרחבה, הכדור מגיע עכשיו לבסיס שרוצה פנדל ולא מקבל, הסתפק בקרן. האם היה כאן כדור עונשין? טיפול מצוין של אופיר קופל שמגיע אל הכדור ובסיס לא מקבל את מה שהוא רוצה. אברהם גן בינתיים מקבל גיבוי מלא מהבעלים, לא ניוציקוביץ', אבל הוא יודע שכך אי אפשר יהיה להמשיך לאורך זמן. קרן לזכות מכבי תל אביב, גיא צרפתי ליד הכדור ינסה להגיע אל הראש של אנג'י קוביקה. עוד הזדמנות לצרפתי, הפעם ממרחק קרוב יותר, כדור גבוה, קוביקה ינסה להגיע ראשון אל הכדור, הבעיטה הזו בסיבוב אל העמוד של סמאג'ה, והרחקה של
אחד משחקני הגנה של כפר סבא. איזה חוסר מזל למכבי תל אביב. בדקות הראשונות של המחצית השנייה, הזדמנות של דדי בן דיין בועט בסיבוב, אבל הכדור שלו פוגע בעמוד השער. הגבהה של צרפתי, נגיחה אחת של קוביקה ובן דיין אל העמוד. אז מי אמר שלא מעודדים את מכבי תל אביב? צרפתי, אסיס, מקבל את המסירה, בועט, וסמג'ה מחליק לו על הדשא, מוודא שהכדור לא הולך אל המקום הלא נכון מבחינתו. עוד התקפה מסוכנת של מכבי תל אביב, הנה באה בעיטה של צרפתי, מקפיץ את סמג'ה, אבל צרפתי מחטיא את המסגרת. לוז פעם הצליח לברוח לאביגדור יצחק, מעביר טוב לביטון, ממשיך את הכדור הזה, את המסירה לגיא צרפתי, סמג'ה מחוץ לשער, הצלה סמוך לקו השער. אלי ביטון עם מסירה טובה, מצליח לעבור את בן חיים. גיא צרפתי מחזיר את הכדור לביטון, שמטעה את סמג'ה, אבל לכפר סבא יש את קופל ליד השער, ומציל שער בטוח. קופל גיבור הרגע של הפועל כפר סבא, ביטון בקור רוח מרשים ביותר, אבל האם קופל לא נעזר בידו תוך כדי עצירת הכדור? בן לוז הולך עם בלבול, קוביקה מסמן לו, מקבל את הכדור כשלידו קינטו, שהסיבוב של קוביקה, סמג'ה בשער שומט את הכדור, ויש שם שריקה של חיימוביץ'. צרפתי שואל אותו, מה עשיתי? קוביקה בעבודה טובה, הכדור כבר נקלט בידיו של סמג'ה, צרפתי נדחף ומבצע עבירה. הסימון של אופיר חיים, אולי תבוא הביתה של וצינסקי, עוד מסירה ועוד מסירה, וכל 11 שחקני השדה של כפר סבא נמצאים באזור הרחבה שלהם, וכך יהיה קשה להכניע את הקבוצה השאפתנית הזו, שרצתה להשיג כאן בסך הכל טקו קטן, והיא בדרך להשיג את כל 3 הנקודות, אלא אם אופיר חיים החליט אחרת. קוביקה בינתיים רוצה את העבירה מחיימוביץ', אחת מההזדמנויות האחרונות של מכבי תל אביב במשחק. קינטוש צמוד לקוביקה, קטנה של קינטוש, קוביקה נופל אל הדשא אבל לא מקבל את העבירה. שימו לב עכשיו לרגל ימין של קינטוש, ועכשיו הביתה הזו, וגם בן לוז בין המחמיצים. לוז מעביר את הכדור לקוביקה ברחבה של כפר סבא, קוביקה בסיבוב, אולי עכשיו יגיע השוויון. הנה הניסיון הזה של אופיר חיים, והניסיון הזה עולה יפה. כדור עונשין לזכות מכבי תל אביב, העבירה ברחבה, וסמג'ה, שאול סמג'ה עכשיו ינסה למנוע שוויון. אופיר חיים מנסה לברוח כאן לשחקן שלו, אביגדור יצחק, אבל יצחק מוריד אותו אל הדשא. כפר סבא פינטזה כאן על 3 נקודות, על ניצחון לא צפוי, אבל קוביקה רוצה שוויון. קוביקה אל המשקוף, וכשלא הולך אז לא הולך. קוביקה עם החטאה שנייה עונה מהנקודה הלבנה. קוביקה כבר מצליח להטעות את סמג'ה, אבל מעשה שטן, הכדור פוגש את המשקוף. בן לוז חיים מנסה לברוח לקופל, בסך הכל אופיר חיים עשה את שלו, עלה מהספסל לפני 10 דקות והשיג כדור עונשין. עוד הזדמנות למכבי תל אביב, צפוף מאוד ברחבה של כפר סבא, גם אוברוב עולה לנגוח את הכדור הזה. הנה עכשיו הניסיון של מכבי תל אביב, אולי אוברוב הוא זה שיבקיע. אלכסנדר אוברוב, אם היינו רואים כאן את אוברוב קובע שוויון, היה יכול להיות משהו מאוד מיוחד. אוברוב היום שמחליף את שטראובר, פעם בתפקיד חלוץ, מצב נוח, אולי באימונים הוא מדייק קצת יותר טוב, אבל הפעם כדור יוצא החוצה ולאוברוב יש מספיק זמן כדי לחזור אל השער. חלפון ביטון,
שחקן מסוכן ביטון בתוך הרחבה. עוד הרחקה של כפר סבא שעושה הכל כדי להעביר את השניות האחרונות של המשחק. והנה שיקת הסיום של חיימוביץ'. לראשונה מזה שלוש שנים מכבי תל אביב עם חמישה הפסדים ברציפות. כפר סבא משיגה כאן הרבה מעל המצופה. אברהם גרנט שראה את קוביקה מחטיא כדור עונשין, וגרנט יודע שהלחץ עליו הולך ומתעצם.